אנחנו פותרים שאלה בחמש יחידות, שאלון 581, זה מועד חורף 2021, מועד מאוחר או מועד ב'. בעיית תנועה, השאלה הולכת ככה, ושימו לב, אנחנו נפתור אותה בעזרת כללים, כמעט בלי הרבה חשיבה. יואב ודני יצאו באותו זמן לרכוב על אופניים. הם רכבו במסלול ישר שהחל מנקודה A ועד נקודה B, כלומר, הם נסעו באותו כיוון שניהם. לאורך המסלול רכב כל אחד מהם במהירות קבועה, לא שינו את המהירויות בדרך. יואב הגיע ל-B ומיד חזר באותו המסלול לנקודה A. כאשר היה יואב בדרכו חזרה מ-B ל-A והגיע לאמצע המסלול A-B, הגיע דני לנקודה B. מהו היחס בין מהירותו של יואב למהירותו של דני? בואו נסתכל רגע לסיפור. אני קודם חייב לסרטט את הסיפור, כל כדי להסביר לכם אלא כדי להבין את זה בעצמי. זה התפקיד שלי כתלמיד. אז יואב הגיע לנקודה B, בואו נראה, זה יואב. יואב, הוא הגיע לנקודה B וחזר. כאשר הגיע לאמצע הדרך, זה אמצע. פה יואב. אומרים לנו בזמן הזה, איך קוראים לו? לשני, דני, הגיע לבי. אז זה המצב שאני עושה, עוצר את השעון. עוצר את השעון, עוצר את הטבלה. בסדר? זה סיטואציה. זה כמו שאני אומר לכם שיש פגישה, עוצרים ועושים טבלה עד הפגישה. כאשר זה הגיע לבי והסתובב והגיע לאמצע הדרך, דני הגיע לבי. אז בואו נעשה טבלה, נעשה אותה ככה עם אותיות SVT, כאשר S זה הדרך, V זה המהירות. בואו נראה את יואב. המהירותו של יואב, אני יודע, נקרא לזה X, יש משהו קשר ביניהם? אין קשר. טוב. X ומהירותו של דני תהיה Y. מה זה T? אני הולך לסמן T. T זה הזמן עד הסיטואציה הזו. למקומות, איקון, צא, עצור. מה קרה? יואב הגיע לאמצע הדרך, אחרי שחזר מ-B, ודני הגיע ל-B. בסדר? דני הגיע ל-B. אז זה T. סגור, שתי עמודות סגור, מהירות כפול זמן, מהירות כפול זמן. בואו נסתכל רגע, תראו. עכשיו הכלל שלי זה משוואות, אני צריך, אחרי טבלה אני מוציא ביטוי או משוואה. כאשר אני אומר חיבור דרכים או השוואת דרכים או השוואת זמנים. השוואת זמנים אין לי מה להתעסק פה, זה כנראה חיבור, חיסור קטעים. בואו נראה. הדרך שדני עבר, ה-TY מבטא לי את כל הדרך. נכון? מבטא את כל הדרך. יואב עבר את כל הדרך ועוד חצי מהדרך. ה-TX של יואב זה כל הדרך ועוד חצי מהדרך. כן? כל הדרך ועוד חצי מהדרך. אני יכול לעשות איזה קומבינציה כזו, תסתכלו. אם כל הדרך לפי דני זה TY, לפי דני כל הדרך זה TY, אז כל הדרך וחצי זה לכפול את זה כפול חצי. כפול אחד וחצי. שוב, כל הדרך על פי דני מפה לפה זה TY. אם אני רוצה את הדרך ועוד חצי, כל הדרך ועוד חצי, את AB ועוד חצי מהדרך, זה 1.5 כפול TY. וזה בדיוק הדרך שיואב עבר. כמה יואב עבר אמרנו? דרך וחצי, את כל המסלול וחצי. והביטוי שלו זה זה, TX. זה יהיה שווה, הנה השוואה דרכים, זה יהיה שווה לדרך שיואב עבר. דני כפול 1.5 שווה ליואב. אפשר לחלק ב-T כי T שונה מ-0. ומה ביקשו? מהירות של מי חלקי מי? מהירות, מה היחס בין מהירות של יואב למהירות של דני? יואב, שזה X ודני, כלומר נחלק ב-AY. X חלקי Y שווה 1.5. בסדר? אז זה כדי לענות להם תשובה, אבל מבחינתי יותר חשוב, זה התשובה לאלף. X חלקי Y שווה 1.5, יותר חשוב לי זה זה. כי אני מבטא נעלמים באמצעות אחד עם השני. X זה 1.5 Y. בואו נמשיך לבית. שוב, הכלל שלי בבעיות תנועה, אני לא פוחד גם יהיו כמה טבלאות. בית, 40 דקות לאחר שהתחילו לרכוב, כאשר היה יואב בדרכו חזרה מ-B, ל-A נפגשו יואב ודני.
יש פה פגישה. פגישה, סגרנו טבלה. שמענו פגישה, עושים טבלה. אז שוב, אני לא פוחד להתאפס על השאלה שוב. 40 דקות לאחר שהתחילו לרכוב, מאז שהתחילו את התחרות, זה יואב, אבל מדגישים לי, כאשר יואב היה בדרכו חזרה, יואב הגיע לבי וכבר חזר, לא יודע איפשהו, נפגשו. זה יואב וזה דני. טבלה. שימו לב שאני כרגע לא חושב. בוא נעקוב אחרי החשיבה שלי בסעיף ב'. סרטטתי, אני חושב שכולנו מבינים, נפגשו אחרי שיואב חזר מבי, פגישה. סיכנו שעושים טבלה. יואב דני, אני ארשום תמיד לפי הסדר, דני. מה שאני יודע שיואב המהירות שלו X, לא. X, נכון, ודני המהירות שלו Y. מתי הייתה הפגישה? כי אני עושה טבלה עד הפגישה. אז כתוב 40 דקות מרגע שיצאו. 40 דקות, אנחנו לא מדברים דקות, אנחנו מדברים בשעות. ולכן נהפוך את הדקות לשעות, 40 לחלק ל-60. שזה שני שליש. ועוד כלל, יש לנו שתי עמודות סגור. שני שליש X וזה שני שליש Y. אוקיי, בואו נראה מה אנחנו עושים. אמרנו, אנחנו רוצים לבנות משוואה, אז אנחנו עושים חיבור דרכים, חיסור דרכים, או השוואת זמנים, השוואת דרכים. השוואת זמנים, שוב, אין לי מה לעשות. בואו נראה מה אני יכול לעשות עם הדבר הזה. תראו, אני רואה פה את המסלול. אני רואה את המסלול של יואב. יואב, הדרך שלו זה שני שליש X. דני, אתם רואים? דני זה ביחד, זה כמה זה? זה שני שליש Y. שני שליש Y. אם אני מחבר את הדרך של שניהם, אם אני מחבר את כל, את שתי הדרכים, מה אני מקבל? את AB פעמיים. שוב, יואב זה מפה עד לפה, שזה זה. דני זה הקטע הזה. אז אם אני עושה הדרך שדני עבר, שיואב עבר, ועוד הדרך שדני עבר, זה ביחד מביא לי את הדרך, את המרחק בין AB פעמיים. אם אני מחבר, אני מקבל את המרחק בין AB פעמיים. אז בואו נעצור רגע, אני רוצה לראות מה רצו בשאלה. הבא, זהו, כן, אני לא יכול למצוא פה משוואה. הבא את אורך המסלול AB באמצעות המהירות של דני. דני זה Y, זה באמצעות Y. שוב, ראיתם מה עשיתי? חיבור דרכים. הדרך שיואב עבר, ועוד הקטע הזה, זה ועוד זה, זה פעמיים הדרך. אז אם אני מחבר ביניהם, אני יודע שזה AB פעמיים. Y, X, סליחה, אני יכול לבטא אותו בעזרת Y. שני שליש כפול 1.5 Y. ועוד שני שליש Y. בואו ניקח מחשבון. 2 חלקי 3, ועוד, קודם נעשה 1.5 כפול 2 חלקי 3, זה 1. ועוד 2 חלקי 3 זה 1 ושני שליש. זה פעמיים הדרך, אבל מבקשים שנבטא את המרחק בין A ל-B, אז לחלק ל-2. 5 שישיות Y. זה המרחק בין A ל-B. הבא, את אורך המסלול AB באמצעות המהירות של דני, ודני באמת זה Y. בואו אנחנו ממשיכים בשאלה. שמתם לב, גישה... טבלה, פגישה טבלה. בוא נראה אם יש פה עוד פגישה או משהו כזה. עוד פעם, 30 דקות לאחר שהתחילו לרכוב, יואב עדיין לא הגיע לנקודה B, והמרחק של דני מנקודה A היה גדול ב-5 קילומטר, 5 קילומטר, מן המרחק של יואב מנקודה B. סרטוט, מצא את האורך בין A ל-B, זה ג' אבל בוא נראה, 30 דקות לאחר שהתחילו לרכוב, אני אוהב שזה מההתחלה, אני נוהג תמיד לעשות השוואות מההתחלה עד הסוף, אבל הם כבר כותבים את זה לבד. 30 דקות לאחר שהתחילו לרכוב, יואב עדיין לא הגיע ל-B, אז הנה יואב. זה יואב, לא הגיע ל-B, הוא נמצא פה. והמרחק של דני מנקודה A, זה דני, הוא יותר איטי, נכון? המרחק של דני מנקודה A
היה גדול ב-5 מהמרחק של יואב מנקודה בי. אני לא נותן לדברים האלה לבלבל אותי. קודם כל מבין שהבנתי, מוודא שהבנתי את הסיטואציה. 30 דקות לאחר שהתחילו לרכוב, אני הולך לעשות טבלה עם 30 דקות האלה, יואב לא הגיע. כלומר, אני לא צריך לעשות יואב וחוזר. יואב לא הגיע לבי, אז יואב פה עצור. ואז אומרים לי, המרחק של דני מזה היה גדול ב-5 מהמרחק של יואב מזה. אז אני עושה סדר כדי לא להתבלבל. זה השלב שהרבה תלמידים מתבלבלים. המרחק של דני מנקודה A, אני לא כרגע מוסיף לזה 5, מוריד מזה 5, אני לא יודע. המרחק של דני מנקודה A, אז בואו נראה. S ו-T, סיכמנו טבלה. יואב למעלה, החלטנו, ודני למטה. מהירות של דני זה Y, מהירות של יואב, אני כבר במקום X, אני כבר מציב 1.5 Y. הסיטואציה הזו קרתה 30 דקות, כלומר חצי שעה. הדרך שזה עבר זה 0.5 Y, מיד אני סוגר, וזה 0.5 כפול 1.5, זה 0.75 Y. בואו נראה, המרחק של דני מנקודה A, המרחק של דני מנקודה A, זה. מפה עד לפה, שזה בדיוק הדבר הזה, 0.5 Y. מפה עד לפה, המרחק של דני מנקודה A זה. היה גדול ב5 קילומטר, תכף נתייחס ל5, מהמרחק של יואב מנקודה B. המרחק של יואב מנקודה B. בואו נבטא את המרחק של יואב מנקודה B. אני יודע שכל הדרך, זוכרים מה זה היה? 5 שישיות Y. מפה עד לפה. A, B. זה המרחק של כל הדרך. אם אני רוצה לבטא את המרחק של יואב מנקודה B, B זה הקטע הזה, זה פשוט לעשות את כל הדרך, שזה 5 שישיות Y, פחות הדרך שיואב עבר. פחות, כמה עבר? 0.75 Y. כל זה פחות זה שווה לקטע הזה. כל זה פחות זה שווה לזה. זה המרחק של יואב מנקודה B, שזה זה. עכשיו אני מוסיף את החמש. קודם עושה לי מה זה, מה זה, ונראה. המרחק של דני היה גדול ב5 מהמרחק של יואב. המרחק של דני זה גדול מזה ב5. אז אם אני רוצה לעשות השוואה או שוויון, משוואה, אני אוסיף לקטן 5. הקטע הזה, אמרו שהקטע הזה יותר קטן מזה ב5. הוספתי לו, או שזה יותר גדול, הוספתי לקטן. זהו, קיבלתי משוואה עם נעלם. אני אעביר את הכל לאגף 1, נקודה 5 מינוס 5 שישיות. ועוד נקודה 75. זה יוצא, כמה זה בשברים? 5 חלקי 12, y שווה 5. זה 1, y שווה 12. תפתרו את זה. y שווה 12. אז יופי. מה אמרו לי פה? מצא את אורך המסלול. טוב, מצאנו יותר מזה. מצאנו שהמהירות של דני. רגע, y שווה 12, אז המהירות של דני זה 12. של יואב כפול 1.5 כפול 12 זה 18. 1.5 כפול 12, 18. כל הדרך זה 5 שישיות y, 5 חלקי 6 כפול 12, זה 10 קילומטר. אז התשובה היא 10 קילומטר, וזה בטח ישמש אותנו לסעיף הבא. סעיף ד' ואחרון. עכשיו כבר יש לנו מספרים, בואו נמשיך לסעיף ד'. כמה זמן עבר מרגע יציאתם? שימו לב, מרגע יציאתם, כל הזמן. וזה טוב, ממש מצוין. זה נשאיר. כמה זמן מרגע יציאתם של יואב ודני מנקודה A, עד שהמרחק ביניהם היה 2 קילומטר. מרחק ביניהם 2 קילומטר. מצא 2 מבין 3 אפשרויות. אני לא יודע אם נזכיר את האפשרות השלישית, אבל בואו נתחיל. היה מרחק ביניהם 2 קילומטר. בואו נראה. שימו לב, יואב יותר מהיר, נכון? אז יואב יוצא והוא תופס פער על דני. אז הנה יואב, זה יואב, וזה דני. הוא בפיגור אחריו. בשלב מסוים, יואב מתרחק, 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 תופס פער על דני, עד שהמרחק שלהם ביניהם הוא 2 קילומטר. אז זה מצב אחד. אני יודע שאפשר לפתור את זה במהירות יחסית באמת, אבל אני רוצה שתיזהרו, כי בגרות, להגיד זה פחות זה, נוסיף את המהירות זמן, אני לא יודעת כמה אנחנו מתוחכמים באמצע בחינה. מי שיכול להיות ככה בזמן לחוץ, להיות מתוחכם, אין לי בעיה. בואו נראה.
עוד פעם, בקטנה, זה טבלה עם מספרים, אז אין לי מה לחשוש. הדרך שיואב עבר והדרך שדני. T-T. T זה עד שהמרחק ביניהם היה 2 קילומטר במצב הזה. יואב פה ודני פה, המרחק הזה 2 קילומטר. זה המרחק ביניהם. המהירות של יואב זה 18, ודני זה 12, ולכן המרחק שיואב עבר זה 18T, ודני זה 12T. אפשר לראות שהמרחק שדני, או האורך הזה, ועוד השני קילומטר, שווה למרחק שיואב עבר. מה המרחק שיואב עבר? 18T. או להגיד הדרך שיואב עבר, פחות הדרך שדני עבר, זה שווה 2, שזה אותו דבר. אז יש לנו 2 שווה 6T, T שווה 2/3. רגע, 2/6, סליחה. 2/6 זה שליש, T שווה שליש. זה בשעות, אם אנחנו רוצים את זה בדקות, אפשר לכתוב שליש שעה, או שכתבו לנו אחרי כמה דקות, זה כמה זמן עבר, אז אפשר לכתוב שליש שעה או 20 דקות. אוקיי, אז זה מצב ראשון, שהמרחק ביניהם הוא 2 קילומטר. בואו נעבור למצב השני. המצב השני שהמרחק ביניהם יהיה 2 קילומטר. טוב, יואב תופס פער, והנה, שימו לב. הוא מגיע לבי ומסתובב. דני, בשלב הזה, הוא פה. עצור. פה יואב ופה דני. זה מרחק ביניהם 2 קילומטר. תכף אני אוסיף סייג רגע, שאני בוחן משהו. בסדר? אז דני, יואב מגיע לפה, ודני פה. עוד לא הספיק להגיע, המרחק ביניהם 2 קילומטר. זה עוזר לי, נכון, יבוא תלמיד ויאמר לי, רגע, רגע. אתה אומר, מצב כזה, אולי בזמן הזה שיואב הגיע, נכון? יואב הגיע, דני כבר סגר פער לפה, וזה כבר פחות משני קילומטר. זה, המרחק מפה לפה זה 2 קילומטר. נכון? פחות משני קילומטר. נניח דני פה, המרחק 2 קילומטר. אז איך אתה יכול לקבוע שעכשיו המרחק בין זה לבין זה הוא 2 קילומטר? כי גם ככה דני הגיע פה לבי, אני חושב שבסעיף ג' לא רמזו לנו. לא, זה סתם מסובך. עוד פעם, אני רוצה שתבינו מה הסייג. אנחנו תכף נמשיך את הפתרון הזה. מישהו יכול לומר לי, אתה אומר, דני, יואב הגיע והסתובב, ועכשיו נבדוק שהמרחק ביניהם 2 קילומטר. אולי בזמן הזה, עד שיואב הגיע לבי והתחיל להסתובב, כבר דני צמצם את המרחק לנקודה בי לפחות משני קילומטר. אז איך המרחק ביניהם מפה לפה יהיה 2 קילומטר, אם המרחק של דני מנקודה בי זה פחות משני קילומטר? אז איך זה יכול להיות? אני אומר, נכון, זה יכול להיות, אבל מה מבטיח לי שזה לא? כי אם זה היה קורה, אז אין ביניהם מרחק 2 קילומטר, לכן הפער הבא יהיה פה, כאשר יואב ימשיך, אז ייווצר ביניהם פער של 2 קילומטר, כלומר זה קורה רק פעמיים, המרחק הזה ביניהם. המרחק ביניהם יקרה רק פעמיים, הדבר הזה. כל מי שזה נראה לו קצת מסובך, שישים את זה בסוגריים, ילך בצד. ישים את זה בצד וימשיך עם הפתרון. אבל אמרו לי שיש שלושה מצבים כאלה, ולכן אני שולל את האפשרות הזו, שדני הגיע לפה, וכבר המרחק שלו מנקודה B הוא פחות מ2 קילומטר. אני שולל את המצב הזה, ולכן אני אומר, המצב שעשיתי הוא בסדר גמור, זה המצב. וטבלה קטנה. אז זה, למה אמרו לנו 3 פעמים? בדיוק כדי לשמוט את האפשרות הזו. כאילו תהיו רגועים, מי שחשב ככה שזה בסדר. בואו נראה, SVT. יואב. דני. אנחנו מחפשים את הזמן שזה קרה, זה T. T חדש, כמובן לא קשור לקודם. פה המהירות שלו 18 וזה המהירות 12. סגור. 18T, 12T. בואו נראה מה זה מבטא. יואב זה 18T, זה מפה עד לפה. ודני זה 12T, זה מפה עד לפה. מה אני רואה? שאם אני אחבר דרכים זוכרים, אני אעשו, כמעט כל השאלה זה כבר חיבור דרכים. אם אני אעשה יואב ועוד דני, ועוד 12T,
ועוד שניים, שימו לב, יואב, ועוד שתיים, ועוד 12T. יואב, ועוד שתיים, ועוד 12T. יואב, ועוד שתיים, ועוד 12T. זה פעמיים AB. זה פעמיים AB. מה זה AB? זה 10. השתיים כפול 10 זה 20. המרחק בין AB זה 20. אם אני אחבר את המסלולים של כולם ואת המרחק, אני מקבל 20. מה קיבלנו פה? 30T שווה 2 עובר לצד שני 18, T שווה 18 חלקי 30. T שווה 0.6 שעות, ואם אני רוצה את זה בדקות, כפול 60, זה יוצא 36 דקות. זה יקרה בפעם השנייה. וכבר כמו שאני רואה, תסתכלו, למה אני יודע שיש פעם שלישית ואני לא הולך לחשב אותה? הנה זה המצב, עכשיו יואב היה פה, יואב מצמצם, אומר לדני שלום, עוקף אותו, והנה עכשיו יואב יהיה פה, ודני יהיה באיזה מרחק פה, ופה יהיה יואב. זה המרחק 2 קילומטר. שכבר יואב עקף, נפגש עם דני, ועוד פעם מרחק ביניהם 2 קילומטר. בסדר? אז זה מאפשר 3 מצבים. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ, אנחנו כבר ניפגש בסרטון הבא, אז תודה, ביי ולהתראות.